יוסף ג'מבוקי, מוזיקאי, מהנדס ואיש עסקים יליד סרביה. ניצול שואה אשר שרד בזכות כישוריו המוזיקלי. כאות הוקרה הוא נושא את שמו של מיטיבו ומצילו, חסיד אומות העולם פאול ג'מבוקי. זוכה פרסים מטעם המרכז הישראלי לעיצוב המוצר ותערוכות בינלאומיות. יזם הקמתה של אגודת מסחר ישראל-סרביה ופועל לחיזוק הקשרים בין שתי המדינות. רעייתו, רות, ילידת סרביה, מוזיקאית, זמרת אופרה. בני הזוג פועלים שנים רבות למען רווחת הקהילה, הם תורמים למיזמי תרבות בכלל ומוזיקה באופן מיוחד. תומכים במוזיקאים צעירים, מקימים ומקיימים כיתות אומן בינלאומיות לשירה אומנותית לזמרים צעירים. בני הזוג רואים חשיבות רבה בסיוע לניצולים ובהנצחת השואה. ניצולי שואה וחיילים מוזמנים כאורחים להאזין לקונצרטים הנערכים בחסותם. בשנת ה-80 לייסוד העיר נתניה ארגנו בני הזוג קונצרט גאלה בהשתתפות מוזיקאים ידועי שם מאירופה ובנוכחות שגרירי מדינות ונספחי תרבות. במסגרת המופע החגיגי הושמעו ביצוע לשיר לנתניה באהבה שכתבה רות במיוחד לכבוד האירוע. בני הזוג תומכים במוסדות בריאות והרימו תרומה להקמת פגייה בבית החולים לניאדו בעיר. על פעילותם להאדרת שמה של העיר ותרומתם לרווחת תושביה מוענק להם עיטור יקיר העיר נתניה. תמר כשר, תמר ילידת ירושלים, תושבת העיר